שלום וברוכים הבאים למדריך של Word Academy, שמי חזי. אז ברוכים הבאים לאתר שלנו. אנחנו רוצים להיכנס כרגע לאתר כתור מורים רשומים. בכותרת יש לי למעלה כפתור נגישות, יש לי כפתור צהוב של כניסת מורים וכפתור אדום של כניסת תלמידים. נלחץ על הכפתור הצהוב. בכניסת מורים אנחנו נרשום את הדואר האלקטרוני שלנו. חשוב לרשום אותו נכון, בדיוק כמו שאנחנו רשמנו כשנרשמנו לאתר. word.academy. וסיסמה. אתם מקבלים ממני סיסמה ראשונית, שאותה אפשר לשנות לאחר מכן כשאתם נכנסים. לחיצה על העין תחשוף את הסיסמה, כך שתוכלו לבדוק אם אתם הקלטתם נכון. נלחץ על כניסה, וברוכים הבאים לממשק מורים. מה יש לנו כאן? בכותרת יש לנו כאן ניהול כיתות, מפתח לשינוי של הסיסמה שלנו, הראשונית שקיבלנו. אנחנו רואים פה שיש את האפשרות לבחור בית ספר אחר, במידה ואנחנו רשומים יותר מבית ספר אחד. ובחירת כיתה. כאן יש לנו גלגל שיניים, עוד מעט נראה את התפקיד שלו פה. אני לוחץ על צור כיתה ראשונה או על הוספת כיתה, שניהם יובילו לכאן. כאן אנחנו רואים את שם בית הספר הפעיל, קישור כניסת תלמידים. לוחצים כאן על העתק, ואת הקישור הזה אנחנו שולחים לתלמידים שלנו, כשאנחנו רוצים שהם ייכנסו ישירות לבית הספר, ויקישו שם את הקוד משתמש, שמיד אנחנו נראה איך שהוא מופיע להם. לחץ כאן על צור כיתה חדשה, שם כיתה, למשל, רק שנייה, אנגלית, ד'1, שם פרטי, דוד, שם משפחה, בן גוריון, וטלפון הורה. אנחנו רושמים כאן טלפונים של הורים, כדי שאנחנו נוכל לשלוח להם הודעת תזכורת במידה והם לא ביצעו עדיין את המשימות, נשארו להם משימות שהם צריכים לעשות. המערכת מזהה תלמיד שלא ביצע אף משימה, ועושה לנו סימן קטן באדום, כשאנחנו לוחצים עליו אנחנו נוכל לשלוח הודעה. נוסיף כאן תלמיד חדש, גולדה מאיר. נרשום כאן טלפון של הורים. הטלפון אגב הוא אופציונלי, הוא לא חובה, אבל הוא פיצ'ר ממש נחמד, והוא עוזר לנו לנהל את התלמידים קצת יותר טוב ויותר חכם. אנחנו רוצים לגייס את ההורים שהם יעזרו לנו טיפה לפעמים עם הילדים. נלחץ כאן על צור כיתה. ואנחנו עכשיו נראה פה שיש לי כאן את רשימת התלמידים. אנחנו נראה את השמות, קוד משתמש אישי שכל תלמיד מקבל אוטומטית מהמערכת, וטלפון של הורה. פה אנחנו נראה כמה יחידות התלמידים עשו, מה הציון הממוצע שלהם, ופעולות לעריכה. אם אנחנו רוצים לערוך או למחוק את התלמיד, לחיצה על העיפרון תפתח כאן את האפשרות לשנות את המספר הטלפון אם הקלדנו מספר לא נכון, או לעשות שינוי בשם של התלמיד במידה ויש לנו שם שהוא לא נכון גם כן. אנחנו יכולים אגב גם לייבא רשימה של תלמידים אם יש לנו רשימה באקסל מוכנה מראש. זה לגבי העניין הזה. עכשיו אני רוצה להקצות לתלמידים שלי משימות. אני סוגר כאן את החלק של ההגדרות ב-X, ועכשיו אנחנו נלך לאחת מהיחידות שיש לנו כאן. קצת על היחידות שלנו. שימו לב, אנחנו לא כתבנו מראש אם זה כיתה ג', ד', ה', ו' וכן הלאה. ולמה זה? כיוון שאם יש לי תלמידים שהם שייכים לכיתה מתקדמת, כיתה ה', ו', והם ממש חלשים, ואנחנו רוצים שהם יתחילו קצת מההתחלה לחזק את היסודות, ברגע שהם יראו כאן כיתה ג', זה ייצור להם איזשהו מעצור ברקס קטן,
בדרך להיכנס למשימה ובאמת לעשות אותה. אז לכן כאן רשמתי מספרים במקום כיתות. אנחנו כאן ניתן למשל משימה של colors ו-numbers. פה אני בלחיצה על תצוגה, אני יכול לראות את היחידה, לראות את המילים שיש שם ולבדוק אם מתאימה לי. שיוך לכיתה, אני יכול לקבוע תאריך יעד אופציונלי. אני אוהב נגיד לתת להם פרק זמן מסוים לבצע את המשימות. ואני יכול להחליט אם אני רוצה לתת את המשימה רק לחלק מהתלמידים, או לכולם, אם אני רוצה לעשות את זה דיפרנציאלי. משימות מסוימות אני נותן לתלמידים שהם מתקדמים, משימות מסוימות לחלשים, ומשימות לכל הכיתה נגיד. ברגע שאני משייך את המשימה לתלמידים, בניהול כיתה, אני אראה ציון ממוצע של התלמידים, כמובן שכרגע אין לי שום ציון ממוצע כי אף אחד עדיין לא נכנס לעשות, אחוזי הגשה, כמה תלמידים יש לי בכיתה, כמה הגישו וכמה יחידות אני שייכתי. אני כאן אראה גם את הכפתור הקטן שאני אמרתי לכם שאומר לי, התלמיד לא הגיש את היחידות שלו. דוד בן גוריון יש כאן 0 יחידות הוגשו, גולדה מאיר 0 יחידות, נלחץ כאן על הכפתור הזה והוא ישלח תזכורת להורה, בתזכורת יהיה רשום שהתלמיד דוד בן גוריון יש לו עדיין משימות שהוא לא ביצע, יהיה רשום שם שם המשתמש שלו, הקוד המשתמש שלו, וקישור כמובן לאתר, כדי שהם יוכלו לשלוח את זה גם לתלמיד, או לפתוח בטלפון שלהם, ושהוא יבצע את המשימה זריז. בניתוח משימות, אנחנו נבחר כאן את המשימה שאנחנו נתנו, עם הזמן יהיו לנו כאן יותר ויותר משימות, ואז אני אראה מה ממוצע כיתתי, כמה הגשות, ובכל הגשה אנחנו נראה כמה פעמים התלמידים ניסו לעשות את המשימה עד שהם קיבלו 100. טיפ קטן לגבי העניין הזה, ואנחנו נרחיב על זה בהמשך, אפשר, כדאי ומומלץ, להגיד לתלמידים, אל תגישו לי את המשימה, תעשו ניסיון חוזר, נסו להגיע למקסימום שלכם. זה מה שינסה לדחוף אותם למצוינות. ותגידו להם, הציון האחרון, הציון הכי גבוה, זה הציון שקובע. אז זה כאן לגבי העניין הזה. כאמור, אם אני רוצה לחפש את שם המשתמש את הסיסמה שיש לכל תלמיד, כשאני נכנס לכאן, לחיצה לגלגל שיניים, ובתלמידים אני אראה כאן את הרשימה של התלמידים והקודים, ממליץ בחום לשתף את זה בוואטסאפ לעצמכם, או להעתיק את הרשימה, כדי שיהיה לכם את זה מול העיניים, לכל מקרה שאתם תצטרכו. אז עד כאן לגבי הקצאת משימות, ובניית כיתה ראשונית. נתראה בסרטון הבא.